בעזרת השם, המדרש רבה אומר דבר מאוד מאוד עצום, עם ישראל היקרים. אומר המדרש רבה, מה השם של הקדוש ברוך הוא? המדרש רבה אומר דבר פלא, אומר המדרש רבה שש, ששמו של הקדוש ברוך הוא שלום. כך אומר המדרש. השם של הקדוש ברוך הוא נקרא שלום. עכשיו, הדבר הפלא הוא שהגמרא אומר ששמו של הקדוש ברוך הוא שלום זה הכוונה שגם השם של האדם עצמו שהוא מלך המשיח יקרא שלום וגם יש בזה עוד דבר עצום שהרמב״ם הקדוש כותב שהשלום, המילה שלום זה לא רק השם הספציפי זה, זה בא לבטא מה שהמשיח בעצם יעשה בעם ישראל כי הרמב״ם כותב בלכות מנחים במלחמות פרק י"ב אומר הרמב״ם שהמשיח לא יבוא כדי לאסור ולהתיר המשיח לא יבוא כדי לתאר ולטמא המשיח יבוא רק כדי לעשות שלום בין עם ישראל לאביהם שבשמיים, ככה אומר הרמב״ם הקדוש, זה, זה המטרה היחידה, הסיבה היחידה שהמשיח יחד ישמע יבוא בשביל לעשות שלום בין עם ישראל אנחנו רואים עכשיו רבותיי לצערנו הרב איזה מחלוקות עכשיו הייתי באיזה אזכרה אז איזה, ברוך השם כולם שמעו את השיעור, אז איזה, איזה יהודי אחד מסכן שהוא רחוק מתורה ומצוות הוא אומר לי למה אתם לא באים מיליונים למירון? למה באתם בא כמה אלפים, תבואו מיליונים כלומר היה לו ב, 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 איך אומרים, בטון שלו היה לו זעם בעצם על מה שהוא ראה איך שחרדים בעצם מתנהגים לשוטרים אני רוצה רבותיי שיכול לחזק עכשיו את כל... להחזיר את האהבה לעם ישראל עם כל הסרטונים שעושים שנאת חינם. אמרתי לו, אני בצהריים, הראו לי את הסרטון של השוטר שזרק את הקשיש בגיל 80. אמרתי לו, כל אדם שרואה את זה צורם לו לא הלב, איך לוקחים יהודי קשיש בגיל 80, והוא דוחף אותו לאט לאט, ובסוף הוא זורק אותו בצורה שבסוף רואים שהוא יוצא פצוע מלא דם. אמרתי לו, תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה. נראה לך שאני חשבתי להפסיק להתפלל על השוטרים? להפסיק להתפלל על החיילים ש... שנרצחים בעזה, לא על האם נראה לכם שאני חשבתי להפסיק להתפלל? אבל לכאורה, תראה מה השוטר הזה עשה! ודאי שהשוטר הזה הוא אחוז אחד! מיני אלפים ורבבות של שוטרים וחיילים שבאמת רוצים לעשות טוב לעם ישראל, ובאמת רוצים לשמח את עם ישראל. אמרתי לו, ככה אתה צריך להסתגע עליי. איך אתה מכליל את כל... הרי מיליון איש עוברים כל ארבעון במירון. כמה הגיעו אלפים בודדים? איך אתה מכליל את כל החרדים? ראית איזה אחד עם שחור לבן כבר? עשית את זה כל איך אתם? אז גם אני אכליל את השוטרים! אני שואל אתכם שאלה, גם אני אכליל את השוטרים? כל השוטרים, תראה איך מתנהגים, לא! יש שוטרים טובים, יש שוטרים שמכבדים, אני אישית כאן פעמיים נסעתי לשיעור תורה, ובאמת, לצערי הרב, זה שהסיע אותי, נסע במהירות שהיא יותר מהחוג המותר, ושוטר שמשתי לשיעור תורה, והוא יכול להביא שלילת רישיון, והוא יכול לעשות הרבה דברים לא טובים, ואפילו דוח הוא לא הביא, למה? אמר לשיעור תורה, שיהיה לה הצלחתי. יש הרבה שוטרים והרבה חיילים, רבותיי, אני רוצה, אני רוצה לספר לכם. אמרתי להם בשיעור, אמרתי להם שאני זוכר את השיעור שהרב שלום ארוש קיבל, קיבל דיווח בימים הראשונים של המלחמה על שמונה חיילים שנהרגו. רבותיי, אני לא ראיתי בן אדם בעולם שבכה כמו שהרב שלום ארוש, אני רואה את זה, כל הישיבה שלו רעלה את זה מול העיניים בשיעור שהוא מסר שם. הוא נקרע לו הלב, הוא פשוט בכה בדמעות, אני לא אשכח את הסמל הזה, אני לא, לא... לא מאמין שהרמטכ"ל, ראש הממשלה, ואפילו המפקד של אותו חייל בחר ככה. אני לא, לא, לא מאמין שיהודי יכול לפקוד על... זה רק אהבת ישראל יוצאת אז מה עם כל הצדיקים? מה עם כל המשרד? אתם יודעים שהישיבה של הרב שלו, ברוש, רבותיי, יוצאים כל יום, הרב משלם, כל שבוע, 7,000 שקל דלק. 7,000 שקל דלק. ערב סילבון. ערב סילבון. רבותי, הרב מאושה, שבע... סילבון. הרב סילבון. רבותיי, הרב שלו, ברוש, משלם 7... היה פה אחד בשם הרב סילבון. אני רציתי שהוא יבוא לספר לכם מה, מה זה הפעילות של הרב שלום ארוש עם החיילים. רבותיי, מדובר בדבר שהוא, שהוא לא יאומן. מדובר בכזה, בכזה, בכזה מצב אדיר שעושים להצלחת החיילים. אני אומר לכם את האמת, אני לא יודע, אני לא יודע, אם, אם, אני לא יודע אם, אם יש דבר כזה בעולם. שתדעו לכם שהישיבה של הרב ארוש, שלום ארוש יוצאים כל יום. יוצאים כל יום, רבותיי. לשמח את החיילים, לפרגן לחיילים, ואם זה המון המון ישיבות מכל, מכל, מכל הארץ והעולם שמגיעים, זה פשוט דבר שאי אפשר להבין איפה זה מגיע. ולכן למה אנחנו צריכים להתנהג בשנאת תחילה, רבותיי? למה? למה אנחנו צריכים להתנהג רב רק בשנאת תחילה, עברת לשלום להתנהג במצב שחוסר אהבה תחילה? למה, רבותיי עם ישראל? למה? באמת, אני, אני באמת שואל את עצמי. הרי הקדוש ברוך הוא, אנחנו כולנו אחים. אני ספרדי, משפחות של ספרדים, יש חרדים, יש חיילים. למה מה? שהוא אומר אתם. מה? למה אני? אין לי דודים שהם, בני דודים שהם במילואים? אין לי, אין לי אה, אנשים הכי קרובים אליי שהם חיילים? ואחרי אני לא כואב לי? ואחרי אני לא, רוצה, ואחרי, אני לא רוצה, ואחרי אני לא רוצה בהצלחתם? לכן רבותיי, להיזהר מאוד מלהכליל. לכן שמו של המשיח זה שלום. המשיח יבוא ויעשה שלום בין כל עם ישראל. בין כל הפילוגים האלה. וצריך לדעת רבותיי שהדבר שבו העולם רוצה מאיתנו זה לעשות התבודדות עם הקדוש ברוך לדבר עם הקדוש ברוך הוא על כל מה שהוא מטיב לנו. לספר לקדוש ברוך הוא כל הצעה שעובר עלינו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לכן, זה, כל זה נטו סילת חינם. כל מה שעושים, כל הפילוגים זה נטו חינם. אני רוצה רבותיי, באמת, הרב ש... סילבון. הרב, לא שתגיע אחת. רבותיי, אני רוצה, רוצה שהרב סילבון, אני אומר לכם, אני מעיד עליו, אני מעיד עליו אישית. הרב שנייה אחת. אני רוצה רבותיי באמת, אם הרב נמצא פה, הרב סילבון, בודדו לכם שהוא אחראי מטעם הרב שלום ארושו לכל הפעילות שקורים בריילים. למה? בגלל, ש... בגלל שאני יודע שנעשה עכשיו כזה, כזה סינת חילה. אני אומר לך, אני אומר לך, הרב סילבון, אני אומר, סיבו, אני אומר גם, לכל, גם לכל העם ישראל היקרים. אני הייתי היום באזכרה, אנשים באמת אה, אה, חילוניים. אנשים באמת שבאמת רואים רב, מכבדים, אבל מה... הוא ממש, הוא דיבר ממש בשנאה, למה? כי הסרטון הזה של החרדים, הם חושבים שבאמת, הם עשו דבר, דבר שהוא מצער, שהם זורקים על השוטרים, אה, הם זורקים על השוטרים דברים, אה, לא, לא יודע, הם עשו דברים באמת לא יפים, זרקו אבנים, ו ואיך אומרים, ניסו, ניסו להרגיז את השוטרים. אבל צריך לזכור, זה רק מיעוט, זה מיעוט שבמיעוט. אני רוצה, רבותיי, באמת, דבר שאני בדרך כלל לא עושה בשיעורים, אבל זה משלם בהשגרה פרטית, חייב להרגיע את המצב. וכל אחד רבותיי שישתף את השיעור הזה ויעביר עכשיו את הקטע הזה לכל מקום שיש בארץ ובעולם, אני מתחנן לפניכם. כדי להרגיע את הרוחות אני רוצה שהרב סילבון יספר, הוא הרב סילבון, הוא תלמיד מובהק של הרב שלום ארוש ברוך השם מרצה בארץ ישראל. אני רוצה שיספר קצת מה קורה בפעילות של הישיבה, חרדים, אנשים דוסיק כמו שאתם קוראים להם, חרדים ממאה שערים, הם גם גרים במאה שערים, עושים למעלה חיילים. בכבוד היו. ברוך השם כל יום כל יום, ממש, לא רק, לא רק במלחמה, עוד לפני המלחמה, כל יום מבריחים, בעלי משפחות, ממש, איך, איך אמרת, דוסים. <laughs> כל יום הולכים ומסמכים את החיילים, וממתקים, ושוקולדים, ו... ו... ושתייה קרה. זה עוד לפני המלחמה, ובמלחמה, ממש, בכלל, זה כאילו כמה צוותים ביום הולכים ומסמכים את האנשים את... האלה. <nella> <שמע> <שקל> הוא אמר שבע אלף שקל בשבוע הוא מוציא רק על הדלק. נכון, נכון, נכון. זה מוציא מאות אלפי שקלים, מאות אלפי שקלים בחודש, וזה כי אוהבים את החיילים, ומכבדים את החיילים, ומעריכים אותם מאוד מאוד מאוד, כל העשייה שלהם. ואנחנו, כל העניין הזה רק רק, רק בנתינה ועשייה. רק אני רוצה להגיד לך משהו, רבי נפתלי היקר, שכל האנשים שמדברים על החרדים וכל הדברים האלה, צריך לדעת שזה בדרך כלל אנשים שלא מעניין אותם. הם לא, באמת... הם לא מבינים, לא, הם, מחפ... זה, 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 הם לא משעמם להם בחיים. הם כל היום מדברים, מי שזה יהיה, הם מדברים. לא, זה באמת... כל בן אדם נורמלי, שפוי, יודע שאין בכלל מושג כזה חרדי, דתי, חילוני, יודע שכל הדבר זה סתם שנאת חינם. שנאת חינם, אנשים שמשעמם להם בחיים. כל היום מעבירים סטטוסים, מעבירים uh, סטורי, לא יודע איך קוראים לדבר הזה, ומחפשים איפה אפשר להתסיס, לא, ו... מסכנים, אין להם דעת. לא, לא אשמים, עם ישראל צדיקים, עם ישראל קדושים וטהורים. לא, אלה אשמים ולא אלה אשמים. אף אחד לא אשם. עם ישראל, אנחנו דור שכולו זכאי. דור שכולו זכאי. מי שחי את השנאת חינם הזאת של ההוא עשה, הם עשו, הם עשו, זה מסכנים. מה, איך אפשר בכלל, כמו שאמרת מקודם, מה, אני אכליל עכשיו את כל השוטרים? עכשיו חייל יעשה את זה ככה, אני אגיד כל החיילים ככה? מי שמכליל את החרדים, מה זה הדבר הזה חרדים בכלל? אין דבר כזה, זה שיגעון גדול. לאנשים שאין להם, להם טיפה שכל. וזה שאין להם שכל, הם גם לא אשמים. באמת, עם ישראל, כולו צדיק, כולם צדיקים, כולם קדושים, כולם טהורים, כולם מתוקים. גם מסכן שהוא, אדם שהוא חי בביזיון, מבזה את השני, צוחק על השני, צוחק על איזה, איזה קבוצה מסוימת. השם לא נתן לו שכל. צריך להתפלל כל יום, השם תן לי חוכמה בן אב שאני אכבד כל אדם, שאני אעריך כל אדם, שאני אשמח כל אדם. שאני אחפש את הטוב שבכל אדם, שאני אדע שאין יהודי רע. יש יהודי שרע לו. אין יהודי רע. יש יהודי שרע לו, כואב לו. הוא לא יודע איך להביע את הכאב שלו, הוא לא יודע איך... מסכן, אולי ההורים שלו ית יתעללו בו בתור ילד, אולי מישהו יתעלל בו, אולי מישהו צייר אותו. הוא, לא, הוא לא... מסכן, לא שחס וחלילה הוא, לא, הוא לא יודע. הוא מבחינת תורה אסורה, הוא עכשיו כולם, כולם רעים. מסכנים. עם ישראל צדיקים, קדושים וטהורים. והשם ייתן לכולם דעת, <ש> ש... <ש> שלא יהיה שנאת <סינת> חינם, כי באמת זה שנאת חינם, כמו ש... לא סתם הוא שנאת חינם, זה שנאת חינם. <ש> סתם <ש> על כלום. על כלום, מה הם... עם ישראל צדיקים, קדושים, קדושי עליון. כל נשמה, כל אחד, אתם יודעים, בן אדם לא יודע מי הוא בכלל. יהודי עכשיו שצופה, הוא לא יודע מי הוא בכלל, לא, לא יודע, הוא לא הוא חושב שהוא סתם בן אדם. אתה יהודי, אתה בן של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אתה יודע איזה... מה, מה אתה בכלל? אם היית מעריך את עצמך... היית מעריך כל יהודי. אדם שלא מעריך את השני, הוא מסוגל לדבר חס וחלילה ללך לך, למה? כי הוא לא מעריך את עצמו. הוא לא יודע שהוא חלק אלוקא ממעל, חלק מהקדוש ברוך הוא. אז אוטומטי הוא מסוגל לדבר על יהודי אחר. אני רק אומר, הרב סילבון כנראה מצטנע. אני, כמו שאומר הרב סיבון, רבותיי, אני רק רוצה להגיד לכם, האברכים, הנה הוא, אתה מאשר את זה הרב סיבון. האברכים רבותיי ביום שישי, יוצאים עד... עד A... כניסת שבת. עד כניסת שבת להביא חלות, פיצוחים, חלות, תגיד לנו. חלות, פיצוחים, פיצוחים שתייה קרה, הכל. וכל זה מה מדובר, עד סיבור, עד אנשים, אנשים טריקור, מדובר בדוסים ממאה שערים. ברור, ברור. אנשים שגרים בשמואל הנביא, תבינו רבותי. כל זה... אחד ש... שבצבא, כל אחד, אין אחד של... שלא, שלא תתקשר אליו, תשאל אותו, שמעת על הפעילות של הרב ארוש? קיבלת פעם איזה פינוק, איזה, איזה חמצוץ? אין כמעט חייל שלא יגיד לך שהוא לא מכיר. או את הפעילות של יום ראשון. שבכל המקומות שמחכים להם אוטובוסים מדובר באברים שלא סוגרים את החודש לא עכשיו אנשים שמסודרים ויוצאים עכשיו ל... יוצאים עכשיו איך אומרים? כי משועיים עליהם מדובר באברים שלא סוגרים את החודש יוצאים רבותיי בחום באוטובוסים ברכבות ברור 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 עם מצוודות רבותיי סורבים מצוודות מצוודות, ודברים ופינוקים זה פשוט זה פשוט מאוד רבותיי אני אפילו לא מתפלא זה ברור לי הדבר הזה אבל אני לא מתפלא שמדברים, זה טוב שמדברים, עלינו זה טוב שמדברים, בכל אופן. ברור עכשיו, אני רב שלום נוער, אנחנו יכולים לקרוא את הכל באהבה. גם ברור שבאזכרה, אפילו שאני לכאורה, באתי בשביל אבא שלו, באתי בלי תשלום, איך אומרים, לא משוערר אני בחיים, יש לי משפחה, ואני באתי בשביל אבא שלו, והוא כאילו אמר לי את זה בטרוניה, קודם כל קיבלתי את זה באהבה, שזה באמונה משמיים. זה כמו שהרב ארוש אומר בספר שלו, שעכשיו מלמד, מחנך. אז כשילד פוגע בו הוא צריך קודם כל לקבל באמונה את הביזיון ואחרי זה לחנך לא, מת, לא מתוך נקמה לא מתוך, לא מתוך רגל של כעס הוא צריך קודם כל, לכן רק לחנך, רק כשאדם שלך באמונה הוא יכול לחנך, יכול למצוא שיעור, יכול לעסוק עם ציבור כי ברגע שהוא לא נפגע בהם אז הוא יכול אבל אני, אני אמרתי, אחרי זה הוא אמר לי תודה רבה לך ואני ממש מעריך את מה שאתם עושים והוא ממש, ממש, הוא, הוא כולו השתנה, היהודי אמרתי את זה במשפט פשוט, אמרתי לו גם אני לא יפה, אני גם חסות מעצים, אמרתי לעצים בהתחלה ראיתי דבר כזה, אמרתי מה ככה שוטרים מתנהגים אני כל שבת בוכה עליהם אבל אחרי זה אמרתי לעצמי זה אחוז מתוך כמה מתוך כמה שוטרים, מתוך כמה חיילים שבאמת אוהבים את הרבנים, אוהבים את עם ישראל אבל אני רק רציתי שבאמת בשביל כל עם ישראל שבאמת לא, יש כאלה שלא יודעים את הפעילות לא יודעים באמת שחרדים הרי התקשורת מציגה את זה ככל החרדים, התקשורת קוראת לזה חרדים התקשורת לא קוראת לזה קומ� לכן זה הרב סיפורי מהשגחה הפרטית, דודו, היה פה בשיעור שלנו פה. ואני אומר לכם, מה שהוא סיפר זה כלום מהכלום ממה שבאמת עושים אנשים יהודים, דתיים, נמר לחיילים, וזה רק, רק הפעילות של הרב שבאמת ברושי. בחודש שגם... פה פוגשים לפחות, לפחות, לפחות אלף חיילים. לפחות. לפחות. אני לא יכול לפרט דברים, אבל לפחות. אבל זה עוד נקודה, אני רוצה להגיד עוד עניין חשוב. אם כבר, אם כבר פתחנו את הנושא הזה, צריך להבין שהבעיה הראשית של המדינה פה, שקורה לנו פה בארץ, לצערנו הרב, הכל מתחיל מזה שהם לא מפסיקים עם המושגים הטיפשיים האלה של דתיים, חרדים, חילונים, כל השטויות האלה. צריך להבין, הדבר הזה לא קיים, למחוק אותו מהשורש. לא קיים. לא דתיים, לא חרדים, לא חילונים, ולא מסורתיים, ולא כל השטויות האלה. אנחנו עם אחד, כולנו יהודים, כולנו אחים, כל אחד מתקרב לקדוש ברוך הוא ורוצה את השם יתברך, ורוצה את ארץ ישראל, ורוצה רק לעשות טוב. רואים חלילה מישהו עושה לא טוב? לדון יקף זכות, להתפלל עליו, לאהוב אותו, לחבק אותו, לדאוג לו. מה זה לצעוק חס וחלילה ליהודי, לבזות יהודי, או להכליל יהודי? עם ישראל כולו קדושים טהורים, כולם רוצים את השם. ונזכה ביד השם ברוך לבית צדק, אמי. למשיח צדקנו. אמי. ככה נביא את המשיח. יותר להפסיק עם הדבר הזה. זה האסון הכי גדול. יותר מכל דבר שבעולם. השם אוהב אותנו, ונזכה את השם בר לבשרות טובות. השם ישמור אותך. חזק תודה רבה לחבר סיבוב שהיה איתנו בעזרת השם. אנחנו בעזרת השם עם ישראל, כמו שהוא אמר גם הרב, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו באמת אוהבים את כולם. אחד ושלום אין לנו שום שום טרוניה נגד אף אחד בעולם. אנחנו באמת, עם ישראל אחרי הכל, לא יודעים, נמצאים בתוך התאוות, בתוך האמיתות הרעות, מסכנים, לא יודעים. באדם אדם לפעמים, הרי זה כמו שהוא אמר, יהודי שמדבר רע זה בגלל שרע לו. הרי אם באדם באמת טוב לו בחיים, ויש לו שלום בית, ויש לו אמונה, ויש לו שמחה, והחיים שלו, רבותיי, שלוים ושמחים, אז אין לו, אין לו שום צער, אין לו שום תוגה בחיים. לכן אנחנו צריכים לדעת רבותיי, שרק האמונה בקדוש ברוך הוא. לכן מה, מה המסר שכל יהודי חייב להתחיל לעשות כל יום שעה של התבודדות? למה? תדעו לכם, רבותיי, שכתוב בספרים הקדושים ספרי רבותינו. שאדם לעולם לא יכול להתחיל לשים לב לעצמו, להסיני למה שבאמת קורה איתו בחיים, אם הוא לא מתחיל להתבודד לקדוש ברוך הוא. למה? כי אדם כל הזמן מסתכל על ההוא. אתם יודעים שהבעל שם טוב הקדוש כותב שכל פעם שאדם רואה עבירה, לדוגמה, שאני ראיתי את השוטר שזרק את הקשיש בגיל 80, אז נזכרתי אחרי כמה דקות בדברי הבעל שם טוב, שהבעל שם טוב אומר שאם ראית מישהו שעושה עבירה חמורה, הקדוש ברוך הוא מרמז לך להתחזק בנושא הזה. כלומר, אם אתה רואה יהודי שזורק את בגיל שמונה, אומר לך הקדוש ברוך הוא גם אתה! אל תפגע באנשים. תיזהה יותר בבן אדם לחברו. לפעמים אדם יש לו איזה במשפחה, איזה סבא, איזה דוד מבוגר. אדם יכול להגיד מילים עוקצניות, בניות יכול... אתה, זה כאילו אתה זורק אותו לרצפה. אדם לפעמים, לפעמים אה, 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 מדבר על תלמידי חכמים, מקלל רבנים, יש כאלה אנשים שבאים שבא, בשם רבי נחמן ומדברים על חכמי ישראל. איפה רבי נחמן כתב פעם אחת לדבר על, לדבר על רבנים? אין דבר כזה בהיסטוריה. וגם מה שהוא כתב, שצריך להיזהר ממפורסמים של שקר. רבותיי, אומר רבי אברהם ברבי נחמן, הרב הקדוש הוא מגדולי חסידי ברסטב, מגדולי רבני ברסטב. הרב הקדוש רבי אברהם הלוי חזן, בעל ביעור הליכודים, התלמיד של רבי נחמן עמיתולצ'י, שכל ברסטב יודע מי הוא, ומי שלא יודע, הוא לא ברסטב. כותב רבי אברהם ורבי נחמן, שכל מקום שרבי נחמן כתב מפורסמים של שקר, שזה, זה לא שהאדם מדבר על מפורסמים שנמצאים בכמה מקומות, ככה מובא בספר דיבורי אמונה לרב בנדר. זה לא שהוא ידבר על מפורסמים, אלא ש, ש, שהוא יגיד לעצמו שאני לא אהיה מפורסם של שקר, ושהוא יצעק להשם, ריבונו שלא תציל אותי עם פרסום של שקר. זה הנקודה רבותיי. זה הנקודה עם ישראל היקרים. אנחנו צריכים להיזהר לא לדבר על בני חכמים. רבי לחיים ברסלב בעצמו אמר, הוא אמר, תמחקו את כל... עומד, תקמתו את כל הספרים שלי. ואל תעברו על הלכה אחת מהשולחן הערוך, אמר רבי לחיים ברסלב. יש בשולחן הערוך, ביורי דעה, סימן ר' בג', סימן שלם הלכות כבוד רבו ותלמיד חכם, שכל אדם שהוא תלמיד חכם צריך לכבד אותו, אז איך אדם יכול לבסות תלמיד חכם? איך אדם יכול להשפיט תלמיד חכם? אז מישהו אמר לי, בזמן הזה לא נוהג לא, לא דין תלמיד חכם. שוב, למה הכוונה? לדין רבו מובהק, לדין שהוא, שהוא לא צריך לקרוע אבל לדין לכבד, זה מוסכם לכול העלמא שצריך לכבד עמית חכם ולקום בפניו ולקרוא לו רבי, לא לקרוא לו בשם שלו לכן רבותיי, חייבים, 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 חייבים להתחזק בנקודה הזאת שאנחנו רואים שזורקים רב במירון זה לא בשביל שאנחנו נראה כמה הוא רע. ודאי שמגגים חובה על ידי חיה, והשוטר הזה צריך לעשות תשובה גדולה מאוד מאוד לפני הקדוש ברוך הוא ולפעס את הבאדם הזה, כי מי שמקפיד על מישהו, וואי וואי, אני לא יודע מה, מה אי אפשר לנקוד את זה. אבל צריך לדעת, עם ישראל היקרים, שאנחנו... אנחנו צריכים לראות מה, איפה אנחנו יכולים לתקן. כי אם אנחנו לא היה בנו את החטא הזה, הקדוש ברוך הוא לא היה מראה לנו את זה. ככה אומר הבעל שם טוב. אומר הבעל שם טוב שצדיק לא מ... הוא לא רואה עבירות, כי לא מראים לו מה עבירות. פעם הגיע לרבנו הבעל שם טוב, רבי ישראל, זכותו הגענו אלינו, אמר עטרת, תפארת ישראל, רבותיי. הגיע אליו יהודי, אמר לו רבי. סיפר לו שהוא חטא עם אשת איש. נאף עם השם ישמור, רבותיי, לבגוד עם אשת איש. וואי, וואי, לבגוד בכלל באישה? זה כפיות טובה, זה רוע, זה אכזריות. אני תמיד אמרתי שאדם שבוגד באשתו, חס ושלום, הוא לא בוגד רק באשתו, הוא בוגד גם בילדים שלו. כיוון שכל החיבור של הילדים שלך, זה נעשה מהחיבור בינך לבין אשתך. וכתוב בספרי המקובלים, בספרי הרפואה, בכל הספרים הקדושים. וגם להבדיל בספרי החכמים ברפואה, שכל... איזה פירוד, אומר היבה בין בני הזוג, עושה איזה נתק בנפש, משהו בתת מודה, בהרגשה של הילד, משהו לא טוב. כי, כי כל החיבור שלו זה מהחיבור של ההורים. והחיבור של ההורים זה לא רק פעם אחת שהם הביאו אותו לעולם, זה חיבור שזה אמור להתמשך כל החיים, כדי שבאמת הנפש של הילד תהיה מאוזנת. לכן אתם יכולים למצוא רבותיי הורים שהתגרשו. והילדים שלהם אחרי 40 שנה עדיין יש להם צדקות בנפש ועדיין הם אומרים שהם סובלים מהגירושים של ההורים מה אתה סובל? עבר 40 שנה, תשכח! האבא פה, אימא פה, תסתדר! רבותיי, 120 שנה! 120 שנה ילד לא יכול להתרפות מהגירושים של ההורים שלו! אדם צריך לדעת אם אתה חד ושלום מתגרש, אתה שוחט את הילדים שלך אתה מקריב אותם על מזבח הגירושים אבל לעומת זאת, מי שכבר התגרש, צריך לקבל את הכל באמונה. כל מה שאמרתי זה לחזק את מי שעדיין לא התגרש. אבל מי שכבר התגרש, פה הדיבורים אחרים. תאמין שככה השם רוצה, אל תיפול לדיכאון. יש תקווה גם לך, יש תקווה גם ליעדים שלך. גם היעדים שלך, הדיכאות שלהם זה רק הימורים גרושים. ככה השם רצה, מביך, תחילה יעדים שלא תתגרש. שתהפוך את העולם כדי לא להתגרש. כי אמר הרב שלום ארושה, ארבעים שנה אני בכבלת קהל, הוא עבר על עצמו, ו צריך לשמוע דיבורים אחרים, שהשם אוהב אותך, שגם לך יש תקנה. עם כל מה שעשית, עם כל מה שכפרת בטובת אשתך, גם לך יש תקנה, גם לך יש תקווה. גם אותך, הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם ייחלץ מהמצב בו אתה נמצא. רק מה אתה תעשה? תתבודד לקדוש ברוך הוא. תבקש מהשם שיפייס את אשתך לשעבר, שלא תקפיד עליך, כי הקפדות סוגרות את כל הצינורות! לכן רבותיי צריך לדעת שרק יתבודדו, כל אחד ואחד מתחייף על רב ישראל לקבע את זה, כל המתבודד הקדוש ברוך הוא, לבקש מהאשר אבא תעזור לי, אבא תחלץ אותי מהטבה הרעה הזאת, אדם פוגם בעיניים, תצעק להשם אבא תן לי כוח לשמור את העיניים שלי, אדם עובד עם נשים, אומרת הגמרא כל מי שבמסכת קידוש עם דף פ"ב עמוד א', אומרת הגמרא כל, שמת... כל מי שמתעסק עם נשים סורו רע, אדם שיש לו עבודה עם נשים סורו רע, אומרת הגמרא, הוא רע למה הוא ראה? בגלל שהוא עוסק עם מלאכה זולה. זה בעייה להשם שלא יעבור לו ניסיונות של ניאוף. שלא יעבוד עם נשים. כי רבותיי, הבא של רבי נחמן מברסטה שמה את המטפחת שלה על השולחן בבית כדי שהוא יתייבש מהכביסה. אמר לה רבי נחמן, אל תשימי את זה פה במקום שעוברים אנשים. משום שהמוחות של היום חלושים, כלשון רבי נחמן. והיום... שימו לב, היום זה לפני 250 שנה, בזמן רבי נחמן מברסלב, זכותו יגיענו אמן. היום, שלפני 250 שנה, אמר לה רבי נחמן, גם לראות מטפחת של אישה, נעשה לגברים גברים לא טובים בשכל, במחשבה ובמוח. לא עלינו. כל שכן, רבותיי. שהם צריכים להיזהר מאוד מאוד בקדושה ובטהרה, ואדם שעובד ביחד עם נשים, אין ספק שהוא נמצא בערעור עבירה. ויכול להיות שהוא יכול לפגום בעיניים, ולהתאבות אליה, ולהגיע לאיסורים נוראים, לכן האדם שמתעסק עם נשים, צריך להתפעל, אבא, תציל אותי מעסק עם נשים! תציל אותי מעסק עם נשים! אני לא רוצה לעבוד עם נשים, תציל אותי, אבא, תציל אותי! ככה לצעוק להשם! <קד> כי הגמרא אומרת, לעולם ילמד אדם את בנו אומנות נקייה! אומרת הגמרא, אם אתה אוהב את הילד שלך, תלמד אותו מלאכה שאין <קד> נהגי אוניות סובלים בחיים! למה זה עבודה עם נשים? איך יכול להיות שאותם יסיע אישה ולא יערער בה? לפעמים לא נוסעים בלילה, לפעמים זה, אחרי אדם צריך לברוח מה, מהפרנסה הזאת. לבקש מהאנשים שתציל אותי מאירוע עבירה, אני מכיר באדם ספר נשים מפורסם. ספר נשים, רבותיי, שהיה מפורסם. תדעו לכם, אני מכיר אותו מהשכונה שלי, באדם שהיו היו באים אליו נשים מחוץ לארץ כדי להסתפר אצלו, רבותיי, מחוץ לארץ. הוא סגר את המספרה שלו. אני אומר לכם, עם ישראל היקרים, הקדוש ברוך הוא, הוא החליט שהוא סוגר את המספרת נשים. הוא אמר, אני כבר לא יכול לעשות את זה לבורא העולם, לאבא שלי שכל כך הוא היה עובדים. הוא היה עשיר! בן מיליונר! אני אומר לכם, נשים מחוץ לארץ, בואו נסתפר אצלו. בן אדם מפורסם בכל הארץ! ובעולם! בתספורות הכי יפות שהוא עשה לנשים. והוא, רבותיי, עזב, סגר את המספרה, אמר, אני יותר לא עובד עם נשים. הקד... אמנם הייתה לו חצי שנה קשה, אבל הקדוש ברוך הוא ניסה אותו בחצי שנה הזאת, ובחצי שנה הזאת הוא כיפר את כל העבירות ואז אחרי זה הוא קיבל איזה רעיון נפלא להמציא אה, מוצרי קוסמטיקה רבותיי, היום הוא אמר לי אני מרוויח יותר ממה שהייתי שהייתי אספר נשים. אצל הקדוש ברוך הוא אף פעם לא מפסידים אדם שנגזר עליו להיות מפורסם, והוא עכשיו מפורסם בטומאה והוא מפחד מה, מהרייטינג שירד לו, מהכבוד שירד לו ידע לך שהקדוש ברוך הוא ירים אותך בקדושה מה שלא... למה? כי רבי שלום קם מזביל אומר שההנאות של האדם קצובות בעולם הזה הרב סניר גווי גואטה שיחי סיפרו לי שהוא היה לשחקן כדורגל מפורסם הוא עזב את השחקנות עבר לקדושה נהיה רב מפורסם נהיה מוסר שעורר תורה מפורסם מחזק מפורסם והוא מקבל את ההנאות שהוא היה מקבל בשחקן כדורגל הוא מקבל פי 500 למה? כי כדור מידה מרוב... מ... טובה מרובה פי 500 כלומר, נשמה נגזר עליה כבוד, הערצה, אהבה, את תכלית היא נשמה קדושה. אם לקחת את זה בטומאה, אם יש לך תמורות באינסטגרם ועוקבות, ואיך אומרים, ויש לך מלא מעריצים, ומלא בחורים, ומסריחים מחילה מהכבוד, שרוצים רק את התאוות שלהם, שכל הזמן מחמיאים לך ומצדיעים לך. תדעי לך שאת נשמה גבוהה, ואת היית אמורה להיות מפורסמת בדברים קדושים, להיות איזה מצליחנית, בדברים טובים. ולקבל את זה שכר פי 500, והאצר רצה לקחת לך את זה. אז עכשיו, ברגע זה, תעזבי את זה! ואת תהיי מפורסמת בקדושה. את תהיי מצליחנית בקדושה, לא להתרחח, רבותיי! תדעו לך, אומר רבי שלומקי, מסביב שההנאות של האדם בעולם הזה הן קצובות. אם אתה מחלל שבת, היית נושא הנאה, ואתה אומר, איך אני אעזוב את ההנאה הזאת? תדע לך שאתה תקבל הנאה פי אלף יותר טובה! פי חמש מאות מידה טובה מרובה, אומרת את הגמרא. אז לשמור שבת, אתה תקבל כזה עושר ש... שאלף פחמי, חופי ים לא מספקים לך. ככה אומר האדמו מקומאן, היום קראתי, אתמול, אתמול קראתי באוצר הברכה של האדמו מקומאן על זכותו היה אמן. אומר רבנו הקומאן עליו השלום, מקובלני ממורי ורבי דודי רבי צבי מזידי שוב, ככה הלשון שלו. שכל ר... אדם שהוא רשע, והוא נפל בעמקי הקליפות, ופתאום יצר רע מתגבר עליו, הוא אומר לו תסתכל, תסתכל על האישה הזאת, תבגוד באשתך, תבגום בעיניים, בחורה מפאתה אותה יצר, אל תתלבשי חשוף, אל תתלבשי צנוע, תפתיע אנשים, שיסתכלו עלייך. הוא אומר אם הרשע או האישה שנפלה, היו מתגברים, ואם ו... הם התגברו... ובן אדם פתאום אומר לעצמו, איש עכשיו שומר את העיניים! הוא בנהיגה, הוא וושרים! מסתכל על כל מחדש שעוברת והוא אומר, אני עכשיו מתפלל השם, תן לי כוח לשמור את העיניים! אני עכשיו שומר את העיניים! כל הנסיעה ואישה באה לצאת מהבית ואומרת, אני אעשה מעצמי כיסוי! אני אעשה משהו יותר צנוע! הוא אומר, עד במקום הלאה, מה שהיית אמור לקבל כביכול! הנאה גשמית! מהעבירה אתה הולך לקבל... הנאות רוחניות פי מיליון! למה רבותיי? כי הנאה רוחנית זה בנפש. הרי אני יכול להראות לכם אנשים בתאוות רעות, במידות רעות, והם גמורים בנפש, רבותיי, גמורים בנפש. אין, אין להם טיפת שמחה, כמו מתים. ראיתי, עשיתי שיעור לאנשים מפורסמים. רבותיי, כל התאוות של העולם הזה, כל התאוות של העולם הזה, אם זה תאוות נשים... אם זה תאוות סמים, אם זה כל מה שהם רוצים יש להם בחיים, כספים, שחקני כדורגל מפורסמים. אני רואה אותם בשיעור, רבותיי, כמו מתים. ברוך, ברוך ממש כמו מתים, ממש אין להם, אין, להם, אין, להם, אין להם חיים, אין להם שמחה. לכאורה, אם באמת כל התאוות של העולם הזה באמת מועילות, אז למה, למה הם לא שמחים? הרי, לכאורה, אם באמת זה עוזר להם, אז הייתי אמור לראות אותם שמחים, מאושרים, קופצים בשמחה. לאומה הזאת רבותיי, אתה רואה אנשים מבריחים, אנשים שאפילו לא רק אבריחים, אנשים שומרי תורה ומצוות באים לשיעור תורה, אתה רואה איזה שמחה יוצאים מהשיעור תורה איזה שמחה יוצאים ממצוות איך יכול להיות? מה משמח אותך הסידור? רבותיי, הנשמה שמחה! הנשמה מרגישה! הנשמה לא סובלת אהבות העולם הזה הנשמה סובלת מתאהבות העולם הזה לכן אומרים רבותינו, שאנחנו אומרים בברכות השחר ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם מתיר אסורים, מה זה מתיר אסורים? מתיר אותי מתאוות העולם הזה! הנשמה צועקת, תתיר אותי הר! ריבור שעולה מהתאוות של העולם הזה! רק הנשמה של משה רבנו, שמשה רבנו היה כולו קודש, היה כולו טהרה. הנשמה של משה רבנו שרצה, אומר המדרש, שאנחנו קוראים בליל שעברו עוד בלשון הרבה, אומר המדרש רבה, שהקדוש ברוך הוא הצדור רוצה את הנשמה של משה רבנו, אמרה, אמר הגוף, הגוף! הנשמה, סליחה, הנשמה אמרה לקדוש ברוך הוא, גוף כזה טהור, גוף כזה מזוכח, אני לא רוצה לצאת ממנו. הנשמה לא רוצה לצאת מהגוף של משה רבנו, מרוב שהוא היה טהור. זה משה רבנו, אבל אנחנו, רבותיי, תדעו לכם שהנשמה סובלת מכל עבירה, מכל מידה רעה נשמה בסבל מאוד מאוד קשה. לכן הרעוק רב, צריכים, רבותיי, להתפלל הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יוציא אותנו מהעצר הרע, יוציא אותנו מהתאוות הרעות. לכן, רבותיי, זה הסוד, שאדם כל יום מדבק עם הקדוש ברוך הוא, מפרט לפניו את צערו. ואומר הבינת הנעיקר, הצרות, זה צרות הנפש! איזה צרות יש לאדם? צרות הנפש! האדם צריך להתפעל לאשר, בראשון תוציא אותי מצרות הנפש שלי! תעזור לי שהאדם נופל בכעסים על אשתו, נופל על שלו. מבקש מהשם, השם תוציא אותי מצרות הנפש! תוציא אותי מהכיעסים! אומר, הרגזנו, הרגזנו, מה רגזנו? אל תלוי לרגזנותו! מה יעזור לאדם הרוגז? מה יעזור לאדם העיצבון? מה יעזור לאדם אדם צריך רק לבקש מהשם, רק, רק התפילה יכולה לעזור לאדם לצאת מהמידות הרעות שלו. למה? משום רבותיי שכתוב בספרים הקדושים שהתפילה משנה את הטבע. אדם יש לו טבע רע. מה יכול לשנות את הטבע? רק התפילה. רק כשאדם מתפעל לקדוש ברוך הוא. למה? כי אם עכשיו יש בעיה ב ב ב ב איך אומרים, ב ברכב, יש איזו בעיה שקשורה למוס... לחברה. מוסך רגיל לא יעזור, אתה צריך את המוסך של החברה. המוסך של החברה יונדאי, מוסך של יונדאי, צריך לתקן לך את האוטו, למה זה לא בעיה עכשיו של צמיג, זה לא בעיה עכשיו ב... איך אומרים? במנוע, זה בעיה בתוצרת של הרכב. לכן רק החברה יכולה לשנות את זה. גם הגוף שלנו, רבותיי, רק הקדוש ברוך הוא יכול לשנות את ה... איך אומרים? את המידות שהוא דבר בנו, כי הוא ידע יצרנו. כמו שאומרת הגמרא במסכת ברכו, בדף ל"ב עמוד א', ולמעלה הקדוש ברוך הוא שעוזרו, אני לא יכול לו. האדם צריך רבותו, אז מה אם פעל הקדוש ברוך הוא? יבקש שראש פח שיושיע אותו מהתאוות הרעות, יושיע אותו מהמידות הרעות, יחלץ חושים. רבותיי, כתוב בספרים הקדושים, שאדם יתפלל על דבר אחד, צריך להתפלא על הכל, אבל שהוא תופס, איך אומרים, נקודה אחת ומעריך עליה בתפילה. כלומר, הכל דבר הוא מתפלל, על זה קצת, על זה קצת, אבל יש דבר אחד שהוא מתפלל עליו הרבה כל יום, הרבה מאוד. ברבות הימים הוא יתפוס את הדבר הזה והוא יקנה אותו בשלמות. דוגמא, בחורה מעוקבת זיווג, תפעילי כל יום חצי שעה על זיווג, כל פעילה להשב, תרבי בתפילה, לך... ריבונו שעולה, תן לי זיווג טוב, עוד פעם נחזור על התפילה. כמו משה רבנו, משה רבנו והתחנן, 515 פעם חוזר, חוזר עוד פעם. ריבונו שלנו, זכאו אותי להיכנס לארץ, זכאו אותי להיכנס לארץ, מה אתה חוזר על עצמך? אלא אומר רב חנין, כל המעריך בתפילתו, אין תפילתו חוזרת לקו. מה זה מעריך בתפילה? ונפעל עוד פעם, ועוד פעם, קבל אדוני חז למה? אם לא, אם לא ראית ישועה בראשון, תמשיך עוד, אבל יש מספר תפילות לכל דבר. משה רבנו, היה לו, היה לו 516 תפילות, מספר תפילות שאם היה מתפלל אותו, הוא נכנס לארץ. הגיע ל-515, אמר לו הקדוש ברוך הוא רב לך, זהו. משה רבנו, זהו, מספיק. אם אתה מתפלל תפילה אחת, אתה מכריח אותי להיכנס לארץ. ככה אומרים אומר רב, רבותינו, יש לכל בן מוצרים. הקדוש ברוך הוא יש לו, איך אומרים, כמו שיש במוצרים בסופר יש שילוט, הקדוש ברוך הוא יש לו, על, על, על כל דבר יש לו מספר כמה תפעי נזכה, הקדוש ברוך הוא יזכה אותם בעזרת השם, נזכה לגאולה ברחמים, ונזכה שהקדוש ברוך הוא באמת הושיע אותם, ונזכה לאהבת ישראל בשלמות, ושכל השנאת חינם הזאת, רבותיי, לא להקשיב לתקשורת, לכל מה שהם עושים, רוצים לצייר את עם ישראל, כל השנאת חינם הזאת, כל עם ישראל באמת טובים, זה רק מיעוט שרוצים לעשות את השנאה הזאת, וראינו מה קרה לנו בשמחת תורה, אחרי השנאת חינם שהייתה, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שיראה באמת בעוניינו, ויראה את אלה שיש